אוקיי, הפעם המטרה לדבר בקבועים בשפת C. כדי להגדיר קבוע, אנחנו מלשון קונסטנט, קבוע, אנחנו אומרים שהוא קונסט. עכשיו אנחנו צריכים להגדיר איזה סוג משתנה הוא, למשל מספר, זה יהיה אינט, מספר שלם. עכשיו אנחנו צריכים לתת לו שם, בדרך כלל נהוג לתת שם לקבועים באותיות גדולות, למשל נאמבר, וצריך להגדיר לו מספר. עכשיו שימו לב שחייבים להגדיר מיד את הערך של הקבוע, אי אפשר לעשות נגיד ככה, ואז למטה נאמבר שווה 5, זה לא יתקמפל, אני לפחות חושב שזה לא יתקמפל. אחוז D של נאמבר, בואו ננסה להדפיס ונראה איך הסיפור הזה כנראה לא יתקמפל לנו. יופי. למה? כי לא הגדרתי את הקונסטנט מיד, צריך מיד להגדיר את הערך שלו, שווה 5. ובגלל שהגדרנו מיד את הערך, אז זה עובד. עכשיו, הרעיון של קונסטנט, כמו שזה נשמע, שאי אפשר לשנות אותו, אז נגיד אני אנסה נאמבר שווה 7, אני מנסה בעצם לשנות את הערך של קונסטנט, זה לא יעבוד, כי קונסטנט בהגדרה קבוע לא משנים אותו, אוקיי? אז בואו עכשיו נדפיס את זה כמו שצריך, פוינט F של אחוז D או אחוז I, מה שבא לכם זה מספר של נאמבר. אוקיי, אז מגדירים קונסטנט, הגדרנו שהוא קונסט, ואז נתנו את הסוג משתנה, נגיד אינט, יכולנו להגדיר משהו אחר, פלוט ודברים כאלה, נתנו לו את השם באותיות גדולות, ומיד שמנו לו השמה של ערך. ראינו שאי אפשר לשנות אחרי זה את הקבוע, בדרך כלל שמים בתור קונסט ערכים שאנחנו יודעים שהם לא משתנים במהלך התוכנית, למשל קונסט, נגיד אני יכול להגיד min in hour, כאילו דקות בשעה 60, זה לא משתנה, אפשר להגדיר אותו כקונסטנט, זה לא ישתנה במהלך התוכנית, אי אפשר לשנות את זה במהלך התוכנית, זה הרעיון של קונסטנט, וזה הכל. זה היה על קבועים ב-C, קצר, אם יש תיקונים מאוד תוספות בבקשה לכתוב, וזה הכל. תלך. די.